הכנה לשינה. בעל הסולם שמע תיוטט. מהו שהקדוש ברוך הוא שונא את הגופים בעבודה? יש לדעת בזמן העבודה, כשהרצון לקבל בעל האדם עם הטענות שלו, אינו מועיל שום ויכוחים עמו ושום שכליות. מה שהאדם חושב שהם טענות צודקות, לא יעזור לו, שיוכל לנצח את הרע שלו. אלא, כמו שכתוב, יקה את שיניו, שפירוש רק ללכת במעשים ולא בוויכוחים, שזה נקרא שאדם צריך להרבות כוחות על דרך הכפייה, שזה סוד מה שאמרו חז"ל, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, כלומר על ידי ריבוי התמדה, אז ההרגל נעשה טבע שני.